שמי הרב יצחק גולדשטיין, אני יושב ראש עמותת מרתף השואה. מרתף השואה הוקם ב-1949 על ידי 13 ניצולים שהבינו שאחרי שיצאו מאירופה צריכים מקום לזיכרון של החורבן. הייחודיות של המקום זה שהמקום נבנה על ידי הניצולים עצמם. לא ארגון, לא מדינה, אלא ניצולים פשוט מיד אחרי השואה הרגישו את הצער, והם הרגישו שהם צריכים איפשהו לפרוק ולהתחבר ולעלות ולרומם את אותם נשמות שנספו. ולכן הם החליטו שפה יקברו את אפר הקדושים מאירופה, וגם הביאו חפצים במשך הזמן שמאוד ייחודיים למקום, ספרי תורה או כל מיני דברים שאין באף מקום אחר, אמיתיים, שהגיעו על ידי הניצולים עצמם פה למרתף השואה. מנכ"ל משרד הדתות, שגם היה יושב ראש של מרתף השואה, שין זין כהנה, הוא החליט שהוא יקים פה ישיבה מעל הבניין פה, שילמדו לזכר הנספים. ובעצם אותם יהודים שילמדו בישיבה, יהיו ההפך ממה שהיטלר רצה. הוא רצה להשמיד את העם היהודי, אישה ועד התבוצות לקחה על עצמה לקחת את הנוער העם היהודי מהתבוצות, ולהביא אותם פה לשורש שלהם ולהתחבר לארץ, ולהתחיל את העם היהודי מחדש פה. המקום הר ציון, זה גם העתיד, זה החזון. 20 מטר מפה קבור דוד המלך, אז זה גם מזכיר את העבר, גם העתיד, ולכן אותם מצלום ראו שהמקום הכי קרוב, הכי טוב, לשים את אפר הקדושים ולהנציח, זה פה במרתף השואה בהר ציון. אני מזמין את הקהל, את עם ישראל, ואת העולם כולו, לבוא ולראות ולהתחבר ולהתייחד ולעלות ולהתקשר למרתף השואה, וללימוד התורה של שיבת התפוצות. וזה בעצם הנחלה שלנו והתשלום שלנו לאותם נשמות ולעם שלנו אחורה.